חג הפסח, חג האמונה. אנחנו בהגדה מזכירים לא רק את הגאולה, מזכירים גם את השעבוד, מזכירים גם את החושך. כמו שאומרת המשנה, פותח בגנאי ומסיים בשבח. מספרים את מתחילה עובדי העבודה זרה היו אבותינו, מספרים את העינוי, את הגלות הקשה של מצרים, ויעננו ויתנו עלינו עבודה קשה, כל הבן הילוד היאור תשלחו, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, ארמי עובד אבי. וכאן השאלה, למה אנחנו מזכירים בפסוקים לא מעטים את הגלות ואת העינוי? הרי סוף סוף זה נותן מרירות, זה לילה של חירות, זה לילה של להזכיר רק את הגאולה, להזכיר רק את פדות נפשנו. מהגאולה נבין שהיינו בגלות, אבל מה צריך להזכיר את הגלות ולהאריך בגלות? אבל צריכים לזכור, רבותיי, אצל עם ישראל הגלות היא לא גלות, הגלות זה ריקבון לצורך צמיחה. גם הגלות שלנו זה גלות של תיקון. גלות אצל עם ישראל זה גלות במטרה להצמיח אותם, לבנות אותם, וגם אצל כל יהודי בפרט. אנחנו רואים שגזירת מצרים הייתה בברית בין הבתרים, כשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, הוא ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם. ואברהם אבינו לא מבקש שום סנגוריה. כשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו על סדום ועל עמורה, אני בא להפוך את סדום ואת עמורה, אברהם אבינו מסנגר, אולי יש 50 צדיקים, אולי יש 40, אולי יש 30. וכשהקדוש ברוך הוא אומר לו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך שלך, מי זה סדום? סדום זה הפך המידה של אברהם אבינו. אברהם אבינו איש החסד, סדום היו האנשים שמצטיינים באכזרות, באכזריות, ועליהם אברהם מסנגר. וכשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו כי גר יהיה זרעך, שום דבר, שום סנגוריה. ברוך אתה הכל נהיה בברור. מה הסיבה? אברהם אבינו הבין, גלות של עם ישראל זה לא אובדן, גלות אצל עם ישראל זה תיקון, זה מהלך של בנייה. כמו שאומרת הגמרא, והיה אמונת עיתך, חוסן ישועות, חוכמה ודעת. אמונת מה זה? סדר זרעים. למה סדר זרעים נקרא אמונה? שמאמין באל חי וזורע. אדם הולך, לוקח זרעים, כמויות של חיטים טובות, טומן אותם בתוך האדמה, מכסה אותם באפר, ממלא אותם באפר, ושם משאיר את זה. צומח משהו? לא. עובר חודש, עובר חודשיים, כלום. משאיר את זה שמה, שישאר. בא החבר שלו אומר, מה? אתה לא יודע, אני פתחתי את האדמה, הכל רקוב בפנים. מאמין באל חי. אז עזוב, שירקב. ממשיך לשפוך מים, להביא כמויות של מים, משקיע, משקיע. עד שבסופו של דבר, מהריקבון, צומח הזרעים הטובים. זה הגלות של עם ישראל. אברהם אבינו לא בחר על הגלות שלנו ולא סינגר על הגלות שלנו, כי אברהם אבינו ידע שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל. וכולם לא נתנם אלא על ידי ייסורים, ואלו הם עולם הבא, תורה וארץ ישראל. אלו מתנות שניתנו לנו על ידי ייסורים. למה הייסורים? הייסורים זה מלח שממתק את הבשר, ממתיק, משמר. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, רואה מה התכלית שלנו, מה הייעוד שלנו, ולפי זה הוא מטפל בנו. שמו מה אומר שלמה המלך, חוסך שבטו, שונא בנו. מה זה חוסך? מה זה חוסך? חוסך זה מלשון, חשבתי לבזבז 100 שקל, בסוף החלטתי לחסוך. לא, אני עכשיו מוציא רק 50. אני חוסך 50 שקל. מה זה קשור לחוסך? תגיד, מי שלא מכה את הבן, זה שונא בנו. למה נקט לשון חוסך?
שלמה המלך, דוד המלך לא הוכיח את אבשלום, ולא עצבו אביו מימיו למור, למה ככה עשית? ולכן יצא לו אבשלום. לא. חוסך לבלו צעה, שלא יצטער. כן, אז לא יצטער, אז תגיד, למה חוסך? חוסך זה מלשון, חשבתי 100, הורדתי ל-50. אני שמעתי פירוש, שמעתי פירוש יפה, זה שייך בכסף, כן, לא שייך. שמעתי פירוש מהמי, שיהיה בריא, אמר פירוש יפה מאוד, בשם אחד מצדיקי ירושלים. אמר ביאור כזה, אבא רואה שהבן שלו עשה משהו לא טוב, משהו מאוד חמור, מאוד מאוד חמור. האבא אומר, חושב ביישוב הדעת, כן, לא בכעס. בכעס אין יישוב הדעת, לא יצא כלום. חושב האבא מתוך יישוב הדעת, מה עושים לבן הזה? הוא עשה דבר חמור. חושב, האבא אומר, תשמע, הבן שלי הזה מאוד אוהב אופניים. חולה על אופניים. אני עכשיו מחריב לו את האופניים לחמישה ימים. זהו, נקודה. אין, חמישה ימים אין אופניים. על מעשה כזה מגיע עונש של 5 ימים להחרים את האופניים. עובר יום, יומיים, 3, הבן עצוב. הבן יושב ככה, עצוב, אבא מרחם עליו. הוא אומר, אתה יודע מה? נסתפק ב3 ימים. זה חוסך. חשבת לתת לו 5 ימים? החלטת לחסוך ל3 ימים? זה שונא בנו. יהודי בא לפני הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, ריבונו של עולם, תחסוך. תעשה הנחה. בסדר, חשבת לתת לי, תחסוך. כדור ברוך הוא אומר, אבל אני לא שונא, מה אני אעשה? אני אוהב. חוסך שבטו שונא בנו, מי ששונא חוסך. מה אני אעשה שאני אוהב? אהבתי אתכם, אמר השם. אנחנו חייבים להסתכל על הנהגת השם, לא רק שהיא בצדק, לא רק שהיא ביושר. זה פשיטה. חייבים להסתכל על הנהגת השם שהיא מתוך אהבה. שהנהגת השם אלינו היא מתוך אהבה אמיתית. מה נפקא מינה? אתן לכם דוגמה, המחשה. אדם הולך למשפט. השופט שופט אותו. שופט אותו באמת עשה מעשה חמור, מעשה גרוע מאוד. השופט שופט אותו 10 שנים כלא. זה גם מצדיק את העונש, כי זה מצדיק. הוא עשה מעשה מאוד מאוד חמור, 10 שנים כלא. אני שואל, בן אדם יוצא מבית משפט, מברך את השופט או מקלל אותו? מקלל אותו. תגיד לבן אדם, למה אתה מקלל את השופט? אתה עשית מעשה חמור, הוא עשה את העבודה שלו, שפט אותך 10 שנים. הוא אומר, תשמע, אבל השופט הזה, אני לא יכול להסתכל על הפרצוף שלו, אתה יודע למה? אני הולך לכלא, הוא איפה הולך? לבית, למסעדה, הולך יש להם פגרה, איזה 2 חודשים בשנה, אני יודע כמה, 3 חודשים, וכל החיים יש להם פגרה, והוא הולך עכשיו לזה, מטייל לו בשוויץ, ואני יושב בכלא, שילך לעזאזל. אבל מה יהיה, רבותיי, אם השופט הזה, אחרי ששפט את הבן אדם 10 שנים בכלא, יגיד לו השופט, שמע, אני קרוע מהמשפט הזה ששפטתי אותך. אני יודע, יש לך אישה, יש לך ילדים, שמע. אני אפרנס את האישה והילדים שלך. כל חודש אני נותן להם מזכורת, 50% מהמזכורת שלי, אני נותן לאישה ולילדים שלך. אני לא אוכל רק מה שאתה אוכל בכלא. אני לא אישן רק על דרגש כמו שאתה יושן בכלא. אני אצטער איתך ואני אבוא כל יום לכלא ואני אשב איתך ואני... רבותיי, אחד כזה יקלל את השופט או לא יקלל אותו? אה? ברך אותו, איך יקלל אותו? איך יקלל שופט כזה? רבותיי, זהו בדיוק. כשיהודי סובל, שכינה מה אומרת? קלני מראשי, קלני מזרועים. בעת צרתם, לא צר. כשיהודי בצר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מצטער איתך. אתה חושב שאני נותן לך לסבול ואני עולה למעלה? יושב לי למעלה ולא אכפת לי ממך? אני לא שוכח אותך. לכן אומר דוד המלך, גם כי אלך בגצל מוות, לא ירא רע, כי אתה עמדי. אומר דוד המלך, כשאני בגצל מוות, אני לא מרגיש את הרע. לא מרגיש אותו. כי אתה יושב איתי. אתה יושב איתי בתוך הכלא. מה יש יותר טוב מזה? ויותר מזה, רבותיי. חז"ל אומרים, מניין לשכינה שהיא למעלה ממרעשותיו של חולה, שנאמר, השם יסעדנו על ערש דווי. אומרת הגמרא, החולה מקבל צ'ופר גדול. שכינה למעלה ממרעשותיו. אדם שבא לבקר את החולה, אסור לשבת על המיטה שהחולה יושב עליה. צריך לשבת על כיסא נמוך יותר.
או לעמוד, או לשבת על כיסא נמוך יותר. לא לשבת על מיטה שם. כי שכינה למעלה מברעשותיו של חולה. אתה בא לבית הכנסת, אתה מול ההיכל, שכינה למעלה מראשו. מה זכה החולה הזה? הרי הוא קיבל עונש על העוונות שלו. הוא קיבל חולי בגלל שהוא חוטא. אין איסורים בלא חטא. נכון. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מייסר אותך כי אתה חוטא, אבל אני בא לבכות איתך ביחד. אני יושב בצרה שלך איתך ביחד. אני למעלה ממרעשותיך. לכן, יהודי לא צריך לבכות על הצרות שלו. יהודי צריך להבין שכל המהלך שלנו זה מהלך, התיקון שלנו, הריקבון שלנו זה תיקון. מספר הרב גלינסקי פירוש, תראו מה ההבדל בין יהודי לגוי. כן, זה התשובה. לכן הוא לא ביקש, כי הוא ידע שזה דבר שזה יבנה אותנו. שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל. הרב גלינסקי מספר, מספר שפעם אחת במחנות, כשהוא הלך ובא, הכניסו אותם באיזה רכבת מסע, מלא אנשים. היה שם גם דרגשים, מיטות כאלה של עץ על שלוש קומות. האנשים היו עייפים מאוד, היו מסיעים אותם ככה יומיים, שלושה, בלי רחמנות. יומיים עייפים מאוד. אז נרדמתי, ישבתי כל אחד, חלק ישב על איזה דרגש, חלק נרדם על איפה הוא ישב. נתן ראשו בין ברכיו ונרדם. היה שם איזה גוי אחד, שוכב לו שם על איזה דרגש. צועק, מים, מים, תביאו לי מים, אני צריך, לא נתן לי לישון. כל מה, צעקות, צעקות, לא נתן לי לישון. אמרתי, מה אני אעשה? בוא נשיג לו מים כדי שיסתום את הפה, שייתן שקל, שייתן לישון. מה הלך? מאיפה כלי? היה לו כלי לגוי הזה. אמר, תביא את הכלי, אני אשתדל למלות לך מים. הלך, ביקש מזה קצת מים, מאנשים היה להם קצת מים, מזה ביקש בקיצור. מילה לו ספל, חצי ספל, יאללה, שתה. אומר, שתה את זה כמו חמור, בין רגע בלה את המים. טוב. אמרתי, יופי, עכשיו ישתוק, ייתן לי לישון. אני בא לרדם, הגוי הזה שוב צועק. מה הוא צועק? איך הייתי צמא. איך סבלתי מהצימאון, הרג אותי הצימאון הזה. ומתחיל לשחזר את כל הצימאון שהוא עבר. אומר הרב גלינסקי, דחילה, קיבלת מים, תשתוק. מה עכשיו אתה בוכה על מה שהיית צמא? יש היום מה שנקרא משקעים. משקעים, יש אנשים שסובלים ממשקעים. מה זה? משקעי ילדות. התעללו בחברה, ביזו אותם, הורידו להם את הביטחון. ואלה, כל מיני משקעים, הורים קשים, או כל מיני דברים לא נעימים שעברו. היום ברוך השם בסדר. הבן אדם מתחתן, יש לו אישה. אבל הוא אומר, משקעים, למה? אתה לא יודע איך סבלתי, אתה לא יודע מה עברתי, אתה לא יודע מה היה, אתה שאף אחד לא ידע, ואני רק נזכר בזה. אין ביהדות מושגים כאלה, רבותיי. זה אצל הגוי. אצל יהודי אין מושגים כאלה. יהודי לוקח את המצבים של הריקבון שלו בחיים לצורך בנייה. יהודי מבין שכל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא זה לצורך בנייה. הקדוש ברוך הוא רצה שזה יבנה אותי. פעם בא מישהו לסטייפלר, מלא צרות, מלא איסורים. אומר לו לסטייפלר, אתה יודע, אם אני הייתי חושב על הצרות שאני עברתי, דף גמרא לא הייתי יכול ללמוד. דף גמרא לא הייתי יכול. אני שוכח את הכל. אני יושב ולומד תורה, משכיח את הכל. עכשיו ברוך השם, טוב, זהו, גמרנו. אני מבין שכל מה שעברתי זה היה לטובה. זה היה בשביל לשבור אותי, זה היה בשביל לקחת ממני את הגשמיות. לקחת ממני את החשק של הגשמיות של החיים. להכיר באפסיות העולם, להכיר באפסיות החיים. ובשביל זה אני שמח. מה אני עכשיו צריך לקום ול... רבותיי, אנחנו צריכים להבין. הריקבון הוא תכלית הבנייה. היה סיפור עם הנכדה של רב שלומקי מזוויל. היה יהודי קדוש כאן בשכונת בית ישראל. עוד לפני קום המדינה הוא היה פה. רב שלומקי מזוויל. ראש לשושלת זוויל, יהודי צדיק גדול. הנכדה שלו הייתה התחתנה, והמצב של הפרנסה שלה מאוד קשה. אז הוא אמר לה, לכי לכותל. תתפללי בכותל המערבי, תבקשי מהקדוש ברוך הוא שייתן לך. היא הלכה לכותל, ואז הכותל היה קטנצ'יק. הכותל היה כמו היום, היה מקום לפני שהחיבו אותו, היה מקום קטן. ושם קראתי אלים בקול, בקול גדול, וצעקות, ובחיות.
טוב, איזו אישה אחת שם, אז היא הפריעה לה, כותל קטן, אחד ליד השני, התחילה שם לשפוך עליה כל מיני קיתונות. מה, את חושבת שהכותל הוא רק שלך? שתקי, תדמיכי את הכל. והיא במר ליבה, בוכה, צורקת את השם. אחרי שהיא יצאה, גם כן התחילה לצעוק עליה. מה, את חושבת שהכותל שלך? מופרעת, וכל מיני מילים, ביזיונות, בקיצור, ביזתה אותה ביזיונות, הביזיונות בפני אנשים, לא נרגע. היית, גם שבורה, גם שברון לב זה. חזרה בחזרה משכונמי הכותל, שכונת בית ישראל, שם סבא שלה היה גר. בדרך מצאה נפוליון זהב, אז היה נקרא מטבע, שזה הספיק במילים של היום להתפרנס ממנו חצי שנה. חצי שנה היה אפשר להתפרנס ממנו. היא שמחה, שמחה גדולה, והגיעה לסבא שלה ואמרה, ברוך השם, הנה, הלכתי בעצה שלך, התפללתי, צעקתי, וברוך השם, פרנסה לחצי שנה. אבל היא שאלה את הסבא שלה, אמרה לו, למה הקדוש ברוך הוא לא הסתפק בתפילה שלי? למה היה את הביזיונות האלה? איזה ביזיונות עברתי? מה היה צריך את זה? רבותיי, מה אנחנו היינו עונים לה? תראו איזו הסתכלות של רב שלום כמזוויל, הפוכה משלנו לגמרי, לגמרי, לגמרי. אמרה, תדעי לך, הריקבון, ביזיונות אצל עם ישראל זה מתנה גדולה. ביזיונות זה מתנה גדולה ליהודי. כשיהודי מתבזה, זה מחפר לו את איסורי המוות שלו, איסורי העוני שלו. הביזיונות זה דבר, יש לו מעלה אין סוף. מי שרואה ברבי אברהם הלוי, בקול בוכים, תלמיד האריזה, מה הוא כותב שם? הוא אומר, ידידי חביבי, תחבב את הביזיונות. פה אתה, עוונותיך מתכפרים בלי איסורים, בלי תעניות, בלי סיגופים. יותר טוב מהכל זה הביזיונות. יותר טוב מהכל. אתה שומע ביזיונות מאשתך, מהילדים שלך, אתה שומע ביזיונות מהשכנים שלך. מה שאתה שומע, זה תדע לך שזה יותר טוב מכל התיקונים שבעולם. זה מתנה טובה לעם ישראל. על רבי שלמה כמזוויל עצמו מסופר, שפעם אחת הבת שלו הייתה מאוד מאוד חולה, מאוד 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 חולה. אז הוא אומר, מה אני עושה? התפלל, התפלל, רע שהתפילות לא זזים. הוא הלך לאיזו אישה שאין לה כל כך חישוב הדעת, ואמר לה איזו מילה כדי שלא יהיה לעוון, כנראה לא להכשיל אותה, לכן הוא הלך לאישה שלא כל כך חייבת במצוות, מה שנקרא. והאישה הזו ביזתה אותו, ביזיונות כאלה, ועשתה לו בושות. אמר עכשיו את הביזיונות האלה, בעזרת השם, הבת שלו, וכך היה, הבת שלו הבריאה. לאחר כמה שנים, עוד פעם הבת שלו חלתה, ואמר, טוב, בוא נחפש ביזיונות. לא מצא, פעם לא מצא, כנראה האישה היא נעלמה. לא מצא, הבת שלו נפטרה לו עלינו. הוא אמר, הביזיונות זה דבר שמחפר, דבר שמאוד מאוד מחפר. אז תשמעו רבותיי מה הוא אמר לבת שלו. אמר לה ככה, תראי. את התפללת, בכית, צעקת. את יודעת מה המתנה האמיתית שקיבלת? זה לא הנפוליון שאת חושבת, זה הביזיונות. כי זה ניקה אותך וזה חיפר. הנפוליון שקיבלת, את יודעת מה זה הנפוליון? זה כמו שאומרים לילד, קח תרופה. לא רוצה, זה מר, לא טעים. אומרים לו, אתה יודע מה? תיקח, תיקח, בסוף ייתן לך סוכריה. אז מי שאתה מתאפק, בולע, לוקח סוכריה. אבל זה קצת, הנפוליון זה קצת הסוכריה כדי קצת להמתיק לך את המתנה המרה. את קיבלת מתנה, המתנה, התפילה, זה לא כמו שאת חושבת שהנפוליון זה מהתפילה, ואת עכשיו שואלת למה ביזיונות. לא, הפכת את העניין. התפילה הועילה לך למתנה העיקרית שזה הביזיונות, זה המתנה העיקרית. את הנפוליון קיבלת בשביל שהקדוש ברוך הוא קצת מרחם, רצה להמתיק לך קצת את האיסורים שלו, יהיה מר. יותר מדי מה נתן לך נפוליון. ככה היינו מבינים. אנחנו ככה היינו מבינים. אתה אומר, התפללתי, מצאתי נפוליון. מה, אחד ועוד אחד, זה שתיים. מה, יש סיפור אחר? איזה הסתכלות. אבל זה בתנאי שלא עונים למי שמבזה. כן, כן. לכן, כמה זה חשוב שנבין את העיקרון הזה. שהריקבון אצל עם ישראל זה דבר של בנייה. הגלות אצל עם ישראל זה דבר שבונה אותם. תראו מה כתוב. רבות רעות צדיק. ומכולם יצילנו השם. אצל הרשע מה כתוב? תמוטט רשע רעה. רעה אחת כבר ממוטט אותו. גמרנו, נגמר. צדיק, רבות רעות צדיק. ומכולם יצילנו השם. טוב, יבוא אדם יגיד, רגע, מה הפסוק הזה בא להגיד? בשביל מה כדאי להיות צדיק? בשביל מה?
בשביל רבות רעות צדיק? מה? איזה פרגון פה הקדוש ברוך הוא נותן לצדיק? מילא אם היה כתוב הצדיק טוב לו, יש לו בתים, והם הבתים טובים, תבנה לי ישבת וכסף וזהב ירבה לך מאוד. אתה מושך אותי להיות צדיק. אבל פה מה הפסוק הזה מושך אותי להיות צדיק? כשאתה אומר רבות רעות צדיק ומכולם יצילנו השם, מה אתה מושך אותי להיות? כדאי לך, כדאי לך, תהיה צדיק. אתה יודע מה המעלה שלך? שרבות רעות והשם יצא מה? מאל תביא לי צרות ואל תציל אותי, תעזוב אותי. אבל רבותיי, זה הפסוק כאן אומר לנו דבר גדול. הפסוק אומר לנו דבר גדול. בוא תראה מה ההבדל בין הצדיק לרשע. הרשע אין לו בסיס. הרשע, השורשים שלו מועטים, רק הענפים שלו. הענפים מרובים. הכל הכל רוח. באה רוח אחת, עוקרתו מן העולם. שורשים מועטים, בענפה מרובים. אבל הצדיק דומה למי ששורשה מרובים, בענפה מועטים, שכל רוחות שבעולם לא מזיזים אותו. הפסוק שבא לשכנע אותך, כדאי לך להיות צדיק. מה הוא בא לומר לך? הוא בא לומר לך, תשמע, כדאי לך להיות צדיק. אתה תהיה מבוסס, אתה תהיה שמח. גם בגלות אתה תהיה עם שורשים חזקים. לא העיקר שיש לך את הכסף. לא העיקר שיש לך בשר לאכול כל יום. לא העיקר שיש לך וילה. או, כמה אנשים כאלה יש, יש להם הכל. אין להם מנוחה. קנאה, תחרות, שנאה. אתה רואה אותם עם כל כך, כל כך הרבה דיכאונות, חרדות, דאגות, מטעים. ארוכה רבה. זה מה שמביא את השמחה. מה שמביא את השמחה זה השורשים החזקים. שורשים החזקים של אמונה. שורשים חזקים של ביטחון. זה מביא לאדם את השמחה. זה מה שאומר הפסוק. רבות רעות צדיק. כדאי לך להיות צדיק. כי הצדיק הוא בעצם זה שהשורשים שלו חזקים. שרבות רעות עוברים עליו. מכולם יצילנו השם. מכיוון שהצדיק יש לו את הכוחות של אמונה. יש לו כוחות של ביטחון. וזה באמת עיקר הכל. היה סיפור. תראו מה זה ריקבון. שהוא בעצם סיבת הישועה. היה ראש ישיבת כרמיאל בצפון. ראש ישיבה חשוב. עבר תאונת אופנוע. אופנוע פיל אותו, נפל, איבד את ההכרה, יהודי בן 80, בוגר. מיד כמובן באמבולנס ורופאים, צוות בית חולים. הגיעו לבית חולים, שם הפרופסור ראה את זה, זקן בן 80 וזה. אמר שמה, תראו, הבן אדם הזה גמור, אל תשקיעו בו הרבה, חבל על הזמן. תעשו ככה מה שצריך, נועה פה, חייאה פה, חוטים, מה שיהיה יהיה. ויש לנו טיפולי, יש לנו עבודות אחרות, אתה תעשה את זה, אתה תעשה את זה. טוב, מה שנקרא, אמר זהו, אין מה לעשות, הבן אדם גמור, זהו, בן 80, אחרי תאונה, אין הכרה. תעשו ככה מה שצריך לצאת דעובה ונגבור את הסיפור. אבל, אתם יודעים, רבות מחשבות בלביש, ועצת השם, תיתקו. הקדוש ברוך הוא רצה אחרת. הבן אדם הזה התחיל להבריא מיום ליום. ברוך השם, עזרה הכרה, עושים לו גבס, פה מתאחה, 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 השברים מתאחים, ושלושה, ארבעה חודשים, ברוך השם הבן אדם, קם על הרגליים, הולך הביתה. הוא הולך הביתה, מתקשר לפרופסור, לפני שהוא יוצא, מתקשר לפרופסור, לקבל איזה הנחיות, לקבל איזה משהו. אומר לפרופסור, אדוני הפרופסור, אני רוצה להגיד לך משהו. תודה רבה. בזכותך נהייתי בריא. אומר לו הפרופסור, בזכותי נהיית בריא? אני לא יודע אם עשיתי משהו מיוחד. אומר לפרופסור, תשמע, כשהוא עבר את התאונה, בן 80, והאיבד ההכרה, אומר לו, תשמע, אני הייתי עם חצי הכרה. תדע לך שאני שמרתי כל מה שאמרת. כל מילה או מילה שאמרת, שמרתי. שאמרת לרופאים, אל תטפלו, לא צריך לטפל, הבן אדם הזה גמור, תעשו לצאת ידי חובה, הכל שמרתי. הרופא ככה הרגיש לא נעים, אבל הרופא התנצל, אמר לו, תשמע, היית במצב באמת גמור, תסלח לי שאני אומר לך, אבל... אמר לו, לא, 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 לא באתי להטיף לך מוסר ולא באתי. באתי להגיד לך משהו. זה גרם לי להיות בריא. אמר לו, למה? אמר לו, תשמע, אני רב, אני יהודי מאמין, עם הרבה אמונה בשם. אבל אמונה זה לא דבר קל. רואים רופאים, רואים צוות, רואים זה. אמר, תשמע, איך שעברה התאונה, הייתי חצי הכרה, חצי בלי הכרה, קצת עם הכרה. לכן שמעתי כל מה שאמרת. אבל תדע לך, שבאותו רגע מה אני חשבתי? אמרתי, מצוין.
שם יעזור, הנה כל הרופאים פה, וכל הזה, וכל הצוות ככה, אני בידיים טובות. אבל אני באתי, שמעתי מה שאתה אמרת, אמרתי, וואי וואי, איזה מלאכים השם שלח לי. מלאכי חבלה, הקדוש ברוך הוא שלח לי פה. מלאך אמר את זה, תראה מה הוא אומר. הוא הולך אומר לאנשים לעזור אותי, להזניח אותי. אמרתי, ריבונו של עולם, אין לי אלא רק אתה, רק אתה. ואז הפעלתי את כל האמונה שלי וכל הביטחון שלי רק בשם. אמרתי, משום, תציל אותי. מה שקודם אמרתי, הם יצילו אותי. התפללתי להשם שיציל אותי מהם. שיציל אותי מהם. וזה מה שעמד לי. לכן, תודה רבה, אדוני הרופא. בזכותך אני אפעל. אם לא הייתי מפעיל את האמונה, לא יודע בדרך הטבע אם הייתי יוצא מהבעיות. אבל עכשיו, בזכותך, נתתי את כל כובד המשקל אך ורק נטו לקדוש ברוך הוא. וזה מה שיציל. כך שבעצם מה אנחנו רואים? הריקבון! תזניחו אותו! תעזבו אותו! זה ריקבון! אבל זה מה שמצליח. לכן, זה הסיפור של גלות ויציאת מצרים. זה מה שצריך להזכיר לנו את אהבת השם לעם ישראל. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו לקבל את כל מאורעות החיים בסבר פנים יפות, להבין שההנהגה של הקדוש ברוך הוא איתנו זה לא סתם הנהגה של צדק, יושר בלבד, זה מאהבה, הכל מאהבתו אלינו, להצמיח אותנו, לבנות אותנו. כמה שאדם יש לו סיבות בחיים כדי להפעיל את האנרגיות של האמונה שלו, זה האדם האהוב לשם. את אשר יאהב השם יוכיח, והשם חפץ דכאו. מי שהשם חפץ בו בדכאו ביסורים. לא כמו ההסתכלות שלנו. אדם צריך לקבל, אדם לא צריך לקבל איזה טלגרמה, או שאליהו הנביא מהשמיים יגיד לו, השם אוהב אותך. אם יש לך איסורים, סימן שהשם אוהב אותך. ואיסורים, רבותיי, זה לא חייב להיות איסורים של לשבור את כל העצמות. כל מה שאנחנו עוברים במשך חיים. זה קצת קשה לו הפרנסה, זה ביזיונות, זה קשה לו עם הילדים, זה קשה לו עם האישה, זה החיים לא הולכים כמו שרגיל. קבל את זה. אנחנו לא בדרגה של לבקש איסורים מהשם. אבל מה שכבר עובר עלינו, לקבל את זה לפחות באהבה. נדע שהקדוש ברוך הוא בסך הכל שולח לנו מתנות מאהבתו אלינו, ונקבל את זה בסדר פנים יפות, ואז בעזרת השם נמצא חן בשכל טבע בין אלוקים ואדם, נזכה במהרה לגאולה השלמה, אמרה בימינו, אמן ואמן. צריך להגיע, הוא לא הגיע? לא. בסדר.